כל המכינה הזאת, בני 18 וחצי. כולכם פה, מה? מגניבים. אריאלה, תנסי את, אריאלה. אני רוצה לכבד את כולכם. מה? אני רוצה לרצת את כולכם. על מה מדברת? לא הבנתי. אין לנו חלב, גברת. מה קורה לי? אין לנו חלב. את את שמעת מה אותי? את שמעת מה אותי בכלל? לא, משהו קורה כאן. מה, אולי זה... שבוע דיבורים טובים? מחשבות טובות